ברוכים הבאים לקורס סקצ'אפ. שמי אריאל אברהם, מרצה לתוכנות תלת מימד, תוכנות אנימציה וסקצ'אפ בפרט. אם עד היום תלת מימד היה נחלתם של אולפני אנימציה והיה שייך למקצוענים בלבד, הרי שהיום בזכות סקצ'אפ, תלת מימד נגיש וזמין לכולם ובחינם. את הקורס נתחיל בהורדה והתקנת תוכנת סקצ'אפ 8. נכיר את ממשק המשתמש ומשטח עבודה ייחודי של סקצ'אפ. נלמד באמצעות כלי הציור ליצור מגוון אובייקטים פשוטים ומורכבים. נראה כיצד לשכפל אותם, לסובב, לטפל אותם ועוד. נכיר את כלי המדידה ומגוון אפשרויות התכנון שניתן לבצע באמצעותם, כגון מד הזווית, העוזר לנו למדוד זוויות באופן מדויק, וסרט המדידה, אשר מקל עלינו את העבודה. נלמד לעבוד באופן מאורגן ומסודר. על ידי יצירת קבוצות של רכיבים ואובייקטים. נבין את החלוקה לשכבות בתוכנת סקצ'אפ, ואף אתן לכם טיפים בנושא סדר וארגון. נראה מהם מה הקומפוננטים בסקצ'אפ, נלמד לייצר אותם, ולהווה אותם ממקורות שונים ברשת. בהמשך נלמד כיצד לשלב חומרים וטקסטורות במודלים שלנו, כדי לגרום להם לראות מציאותיים יותר. נערוך את הטקסטורות בשיטות עבודה מקובלות, ונארגן אותן בצורה מסודרת במטרה להוסיף אותן לארגז הכלים, כדי שנוכל להגיע אליהם בקלות ובמהירות. בנוסף, נכיר את מבחר הסגנונות הייחודיים שיש לנו בסקטשאפ, ונראה כיצד לערוך ולשנות אותן בשיטות עבודה נכונות ויעילות, במטרה למקסם את יכולות העבודה שלנו על התוכנה. ולא נסיים מבלי שנעשה היכרות עם גרסת סקטשאפ מייקר חדשה, כולל הורדה והתקנה, והיכרות עם משטח העבודה וממשק המשתמש. במטרה לעזור לכם להתמצא בה בקלות וליישם את כל מה שלמדנו בקורס, גם בגרסה ייחודית זו של סקטשאפ. בעולם של היום, כשהטכנולוגיה מתקדמת ומתחדשת במהירות, תלת מימד הופך להיות כלי מרכזי וחיוני בסביבת העבודה הממוחשבת. לכן תוכנת סקטשאפ מציעה לנו פתרון פשוט ועדכני, כדי ליצור עיצובים מרהיבים לכל מטרה. הקורס מתאים לכולם, ולא רק למעצבים, אדריכלים או בעלי רקע בתחום. אלא לכל אחד שמעוניין ליצור ולהתנסות בתוכנת תלת מימד מתקדמת, פשוטה להפעלה וידידותית למשתמש. כדי להקל עליכם, יצרנו במיוחד לקורס זה קבצי תרגול ייחודיים, כדי שתוכלו ללמוד ולתרגל יחד איתי ביתר קלות את החומר הנלמד. אז הצטרפו אליי לקורס יסודי, פרקטי ומרחיב אופקים. קורס בתוכנת סקצ'אפ מתחיל מיד בסרטון הבא.